עכשיו אנחנו לסיפור העצוב של היום הזה. הודיה סולין נפצעה בפיגוע סמוך לבנייני האומה לפני 6.5 שנים. היא הלכה לפנות בוקר לעולמה. היום היא הובאה למנוחות בבית העלמין ביישוב מבוא חורון. מאז הפיגוע ועד היום היא טופלה כשהיא מחוסרת הכרה, ובשבועיים האחרונים חלה החמרה והידרדרות במצבה. היא נפטרה בבית החולים הדסה עין כרם. רפי אסולין הוא הדוד של הודיה. שלום לך רפי. שלום וברכה. קודם כל, השתתפותנו בצערכם, בצער המשפחה. תודה, תודה. רפי, 6.5 שנים של מאבק הסתיימו לפנות בוקר. מה קרה בשבועיים האחרונים שהביאו בעצם להידרדרות במצבה של הודיה ולמותה? אני מיד אענה לשאלה, בעיניי ה6.5 שנים מתחילים לפני כן. 14 שנים שקדמו ל6.5 שנים הללו, שהם אולי שופכים אור על ה6.5 שנים של ילדה שהפכה להיות נערה, כמו כל ילדה בעם ישראל שקמה בבוקר ויוצאת ללימודים בירושלים, בנייני האומה, לב הארץ, והיא לא חוזרת הביתה, או חוזרת לא במצב שיצאה, ולמעשה הפיגוע הנורא הזה עצר את דופק החיים שלה, של המשפחה, של כולנו. ובמשך השנה וחצי שנאבקו על חייה, כן. למעשה בשלב מסוים כבר בתי החולים, העלין, הגיעו למסקנה שכבר אין שום אופק בריאותי כזה או אחר, והמשפחה נדרשה לקבל החלטה, האם הולכים הביתה או הולכים לאיזשהו בית חולים סיעודי. והמשפחה קיבלה החלטה אמיצה, החלטה אצילית שאלו השלכות. הם החליטו שהילדה בבית. הילדה חוזרת לבית שלה, והיא, כמו כל אחד מהילדים, חיה בבית. חיה בבית למרות אופי הפגיעה המאוד מאוד קשה, שבעצם לא נתן לה סיכוי מבחינת הרופאים, נכון? הרופאים לא דיברו בשפה הזאת, זאת אומרת, היא נשמה בכוחות עצמה, הגוף תפקד בכוחות עצמו, היא הייתה בסוג של תרדמת. נכון שלא הרבה נתנו לה תקווה, אבל ההורים האמינו מאוד, זו בת שלנו, והיא תחיה איתנו במצב שלה. וכך הם עשו. והאמונה הנחרצת הזאת הביאה אותם להתמודדות יומיומית של 24 שעות סביב לטפל בה ולתת לה את כל הטיפולים הראויים, פיזיותרפיה, להביא רופאים, מטפלות, ולצד זה לנהל בית תקין עם עוד 6 ילדים בריאים, וכל אחד עם הדרישות ומה שהוא צריך. וזו החלטה שהיא אמיצה, נדירה, ובמידה מסוימת היא מעידה אולי על כל המאבק הזה. אם שאלת אותי על 6.5 שנים, כן. איך הם, בעיניי הכוח העצום הזה שההורים שידרו לבת, והבת עצמה נאבקה להישאר כאן איתם, זה נתן את הכוח של 6.5 שנים הללו. שבת שעברה, הגוף כבר עשה את שלו, וקריסת מערכות, אחיה פעמיים, לדעתי אדם בריא לא היה עומד באחיות שהיא עברה, הדופק בכל זאת חזר, והעביר אותה לבית החולים הדסה, וגם שחם ישיחו אחיה, ולמעשה היא כאן כבר לא הייתה מונשמת בכוחות עצמה. היו מדדים שיראו בכל זאת איזשהו תפקוד, כנראה שהייתה פגיעה פנימית במערכות, ושבוע וחצי היא נאבקה על חייה. כן, דיברת קודם על האופן האצילי שבו התנהלו ההורים במשך כל השנים האלה, שאנחנו לא מדברים על איזושהי תקופת שיקום קצרה, אלא על פרק זמן ארוך מאוד, של יותר מ6 שנים של חיים בתוך המציאות הזאת. שאלה שהיא אולי יותר מכל מצביעה על מה זה הורות. מה זה להיות אבא ואמא? האם אבא ואמא זה שאלה של היגיון, או שאלה של להיות אבא ואמא בכל מצב, בכל מחיר? אני יודע שיש הורים שלא היו מקבלים את ההחלטה הזאת, אבל אליהו ומיכל קיבלו את ההחלטה שהם אבא ואמא של הילדה הזאת. וזו הורות נדירה, מדהימה, שבעיניי היא נתנה כוח לילדה. זה דבר שפשוט צריך לפרסם אותו. הסיבה כן. שאני עומד כאן
ומדבר איתך ומדבר אל המצלמה, אני מדבר אל עם ישראל, כי אני מרגיש שיש כאן משהו שצריך להעביר אותו הלאה. אוקיי. רפי אסולין, דודה של הודיה אסולין, זכרה לברכה. תודה רבה לך על השיחה הזאת, ושוב תנחומנו למשפחה. רפי, תודה רבה. אמן, תודה גם לכם.